אהלן, ברוכים הבאים לג'אם שלנו. היום ג'אם מאוד אקוסטי. יש לנו פה אורח וחבר של אורח, תכף נפרט. מיכאל אבו, מיכל כהן בסאונד, אביתר נכון, יובל וילק בהפקה, אדם קץ, רפאל חיפץ, נדב שפילר ובן אשר? אשר? קול. בצילום. שלום דיוויד. היי. כמו שאומרים אצלנו, שלום דוד. למה דוד? לא יודע, תמיד אני קורא. מי אמר? אף פעם לא אמרו אצלי. אני אמרתי לך תמיד דוד. אמרת דוד כי לא היה לך נעים. שידעו שאתה לועזי. אני לא לועזי. כנעני. בניב אנגלו. אנגלו נעני. בוא נדבר על זה שאתה מבקר בארץ כרגע. מה אתה? אני מבקר בגלי צהל אצל יואב קוטנר. אין דבר יותר נפלא מזה. תודה. ו... כן, זה מחזיר אותי לאחורה, אחורה, אחורה. אבל אנחנו נלך קדימה, אבל. כן. שיר. מה? לא הבנת את הרמז? חזרתי הביתה אחרי 20 שנה במבט ראשון דבר לא השתנה שני סוסים קשורים לעץ התאנה קרטון על הבטון עם חץ לחתונה הקפות עוטפות זרי סלעים כהים שלוליות מקרקרות את שיר הצפרדעים הזקנים יושבים בחוץ ומדברים ספלים סדוקים של תה ביסקוויטים עם חורים אבל לאן נעלמו הילדים ששיחתי איתם איפה כל הילדים, איפה הם כולם? תרנגולות פרות, פה ושם כבשים שפן בורח כמו שפן אל תוך הפרדסים מרוות טלטן רטוב נוצץ באור ירוק שועל שקרן בוכה בוודי לא רחוק אבל לאן נעלמו הילדים ששיחתי איתם איפה כל הילדים איפה הם כולם Thank you.
איזה כיף, אתה יודע, אתה כמו... כאילו מכשיר אוטומטי כזה. אני? כן, אני ראיתי אותך... ראיתי אותך מיליון פעמים. ולא משנה מה מצב רוח, מה זה... תוחצים פליי ופתאום זה עובד. נכון, יש לי מין כזה... מגירה כזו, אני פותח ו... לא, לא, מבחינת התכוונות וזה. תשמע, התעוררתי בשבילך מאוד מוקדם בבוקר, בשביל להיות ער. אתה התעוררת ב... בניו יורק כבר התעוררתי. לא, האמת שזה... זה מאוד מראה... לא יודע, זה מחייב, לא? לנגן. כן, ברור. ואני זוכר שהשיר הזה יצא, גם זה כבר לפני מיליארד שנה, אז באמת הייתה הרגשה שאתה בחול ומגיע הביתה, אבל... היה שלב שהקריירה שלך עברה יותר לשם, אבל בשנים האחרונות נראה לי שאתה... אתה כל הזמן, אתה כל הזמן פה ופה ופה ופה. נכון. יש גם שבועות מסוימים שאתה יכול להיות בעוד כמה יבשות בדרך. אבל אין, נגמרו היבשות. האמת שהעולם נהיה די קטן ודי נגיש. חוץ מהשנתיים האחרונות שהקורונה זרקה אותנו חזרה למקום שממנו אנחנו רק... עכשיו מתחילים... אבל עדיין בלב, שאתה אומר הביתה, מה... תל אביב. כן. הילדות שלי, כן. אתה יודע, אני... זה מעניין, כי אני התחלתי את המסעות שלי ממש בשנת 84, בשיא של האישה שהייתי, ובעצם זה, מה שיצא מזה, מעין מסע אנתרופולוגי של המוזיקה. אני בעקבות המוזיקה שגדלתי עליה, כמו שאתה גדלת עליה, כמו שזה מסקרן אותך, אז אני החלטתי לא לקרוא על זה ולחפש את זה ב... באנציקלופדיות או בספרים, אלא רציתי להופיע, להגיע למקומות עצמם, שאני לא ממליץ את זה לאף אחד בעצם, רק מי שבאמת חייב את זה. כמו מספיק צעיר. כמו הבחור שהגיע ויושב לצידי כאן עכשיו, שהוא חולה במחלה הזאת, אז... זה גם תלוי נורא בשלב שלך בחיים, כי שאתה צעיר ויש לך זמן ללמוד ו... כן, אבל מה אם יש לך כבר ילדים? היה לי כבר ילדים. אתה בעייתי. בעייתי, לא, הם באים איתי. הילדים נסו איתנו, אבל... האמת, אני, מהרגע שהחלטתי להקדיש את חיי למוזיקה, אמרתי שאני חייב להגיע לכל כל פינה אפשרית בכדור הארץ, לפלנטה, לנגן ולהופיע. עם אחד, בשביל להביא את המוזיקה מפה, מתל אביב, לכל פינה בעולם, ומצד שני גם לספוג, ובאמת להכיר את החומרים האלה. למרות שאם אני נזכר בהיסטוריה שלך, זה התחיל עוד לפני. זאת אומרת, גם בתור ילד כבר היית בספרד, והתחלת... כן, אבל זה לא היה הבחירה שלי. ההורים עברו לספרד. השורשים האלה שאתה... כל החיים מחפש, הם כבר... יכול להיות. אני לא מאמין שזה... אני לא... זה היה טריגר, אבל הטריגר הפשוט... מה שקרה לי כשהייתי ילד, נאמר, בן 12, עובר למדריד, מרחובות תל אביב, זה שנחשפתי לשפה חדשה, לתרבות אחרת, וכשהגעתי לגיל 18, 18 פלוס, לפני שעזבתי, חזרתי ארץ על הצבא, אז כבר היה בתוכי את העל פחד, בלתי נודע. כלומר, נזרקתי, אתה יודע, בגיל 14, אולי בגלל האופי שלי, ובסבך גם היה קורה פה, יצאתי עם חבר בן 14, והודענו להורים, אני הייתי צייר. הייתי מצייר והרווחתי כסף ברחובות, במחירת ציורים בשוק הפשפשים במדריד. לא הייתי צריך את העזרה של ההורים, תנו לי כסף כיס, אני נוסע כזה, יכולים להגיד, אני אתן לך ליומיים נסיעה. אבל היה לי מספיק בכיס, ובנגר 14 הודעתי להורים שלי שאני יוצא בטרמפים, ברחבי ספרד, ומתי שאני אחזור, זה הקיץ. אז אבי אמר לי, כל זמן שאתה מצלצל פעם בחודש? פעם בחודש? אני לא מבין מה עלה לו בראש. הוא היה, הוא לא האמין למשמע אוזנה. באמת חודש אחרי זה צלצלתי מאיזה כפר נידח, מאיזה תחנת דואר, במשרד דואר, שאתה מגיע בבוקר ומבקש שיחברו אותך למספר טלפון כזה היום בחמש אחרי הצהריים, אתה מגיע, סיניור ברוסה, טלפונו, ואז אתה ניגש ואומר, אבא, אני אהיה פה בערים, ליד גרנדה, לא יודע איפה, ואז אחרי 30 שניות, זה נתקע, נותק הקו, כי שילמתי רק 3 פזטות, אבל ידע שאני חי. אז זה הבלתי נודע הזה נתן לי את ה... אולי, את ה... פתח בפני את הערוץ של סע, חפש, תמיד, תמיד תשרוד איכשהו, וזה נתן לי את הביטחון העצמי. אתה גם מזכיר בשיר הזה, בכלל, יונתן גפן, שכתב את המילים, הוא קשור אליך מההתחלה. שהוא מנהלה, הוא בעצם השורש. אני הענף. אבל אני דיברתי יותר על הקשר שלו איתך, שבעצם יהיה טוב, היה שיר הראשון ש... בשיר הזה הוא אומר, הכל השתנה. הכל אותו דבר, אבל הכל אותו דבר. בביקום הולדת. כן. אבל זה, תראה... ככה אתה מרגיש גם? לגמרי. אתה יודע, בוא נסתכל עליי באופן אישי, שזה מאוד באמת יפה איך שאתה מוביל את זה. כשאני עזבתי, הייתי, גרתי מאחורי יחילוב, שיקון קצינים, סבא שלי בנה את זה ליוצאי קציני הבריגדה היהודית. זה נשמע... מה?
זה השכונה הכי יפה בתל אביב. נכון, אבל זה היה פעתי תל אביב. בתים קטנים עם גינות. אבל זה היה פעתי תל אביב. גדתי בשיקון קצינים, זה נשמע כאילו עבדת בגולג. לא, זה היה על, על, על ודי מוסררה, זה היה זה ודי, היה דרך חיפה שם, לא היה כלום. בית חולים בקושי היה קיים, חילו היה קטן. היו פרדסים, פרדסים של שרונה בעצם. ושחזרת מה קרה? לא, אז עזבתי את הרחובות האלה, וחזרתי אחרי, לא 20 שנה, 12 שנים נאמר, והחברים כולם היו כבר בצבא. אני התגייסתי חצי שנה באיחור, החברים כולם כבר היו בצבא, ואתה כבר הרגשתי את השוני במקום שהוא כל כך מוכר לי, הניחוחות, האוויר, הריח של הפרחים, השכנים, הצעקות של השכנים וזה. וכשנתקלתי בשיר של יונתן גפן, שאגב, יונתן בשבילי היה שורש במובן שהייתי מנותק מישראל מהשפה לגמרי, במשך 7 שנים, וכשהשתחררתי מהצבא והתחלתי לעבוד עם יונתן, הוא בעצם זה שהטמיע בי חזרה את השימוש בשפה בצורה מקורית. כלומר, השירים שלו היו מקוריים, אני הלחנתי אותם, ושרתי שיר מקורי ישראלי, וזה החזיר לי את הביטחון בשפה, שכבר שכחתי אותה בתור ילד, אפילו אחרי 3 שנים בצבא עוד לא הייתי בפנים. וכשנתקלתי בשיר הזה, איזה שיר, ספר שירים של יונתן גפן, הייתי במסע הופעות בדרום ארצות הברית, ותמיד יש לי במזוודה ספרים, ספרי שירה וסיפורים וכל מיני, ולא משנה, לא רק של יונתן. אבל שלפתי את זה, ואני יושב לי בין הופעה להופעה, יש חדר ופונה, לא יודע, לאיזה חניון, כרגיל, בבית מלון, נידח, ואני מסתכל החוצה, לא רואה שום דבר שמעניין, ואני קורא, חזרתי הביתה אחרי 20 שנה, במבט ראשון דבר לא השתנה, ואז יש את הזקנים עם הביסקוויטים, שזה עכשיו אנחנו, כן? והשלט לחתונה, אבל זה הכל כל כך אזוטרי מצד אחד, מצד שני, כל כך קיים בכל פינה בארץ, וזה כל כך חלק מהתרבות, שזה מיד צבט אותי, והלחן הזה יצא די מהר, והוא מלווה אותי מאז, וזה, אני שר את זה, אני באמת מתכוון, אני מתחבר לרגש הזה מאוד מאוד מקרוב. בוא נתחבר לעוד שורש. וואלה. מאיר אריאל. טוב, שורש... קודם כל תציג את הלהקה. טוב, תראה, אז אנחנו מדברים על אנשים עם תעוזה וסקרנות אינסופית, אז יושב פה בחור שלא הייתם לא מכירים, אבל שמעתם כבר הפקות שלו, זה תומר כץ. כן. טוב. ואנחנו נפגשנו לפני חודש בערך, או חודשיים, לשעה, כי ידידנו, המשותף, כולנו, יהודה עדר, המליץ לי לשים עין על הבחור, להקשיב. שלח לי כמה לינקים, וציצלתי אליו, מאוד אהבתי את מה שהוא עושה. הוא באמת, הוא גם כן, הוא הלך וחקר, הוא אמר, את השורש של הבלוז, הוא נסע למיסיסיפי, ראיתי דברים שהוא עשה, וכל כך התרגשתי שעוד מישהו נסע בדרכים שאני הייתי בהם, זה אתה, רק לפני 20 שנה, נסעתי לבד 17 שנה של טורים בארצות הברית, למקומות שהם בקושי על המפה, ותומר, תגיד שלום. אלן. הוא אומר לך מה לעשות? לא, אני רוצה שהוא יציג את עצמו, כי זה נראה כאילו אני מדבר על... כן, לא, אני יושב פה מאופנת, כאילו, היופי בדייביד. בוא נספר לך משהו על דייביד. עוד סיפורים, בעוד סיפורים. דייביד, יש לו שירים מאוד ארוכים. וסיפורים. עוד יותר ארוכים. יפה. לא, אבל באמת הוא... אז זה מפריע? להפך, אני נורא אוהב את זה. יפה. גם כל דבר שאתה מספר לי, אני נזכר בסיפור, לא משנה. נכון. בוא נעזוב. היום אתה מכיר אותי כבר מהצבא, עוד היינו בני 20. כן, כן. אפילו לא 20. כן. הופעה ב... תנסה לשכוח אותי. בנואבה. נכון. טוב, בוא נשמע שיר ואחרי זה נחזור ל... מתחת לשמיים דיברנו. אה, גדול. של מאיר אריאלי. כן, אבל אתה יודע שבמקור זה לא היה מאיר. זה לא דעתי. אתה לא יודע את זה? אתה רוצה לשמוע את המקור? כן. יס. אמרת יס? כן. גם אמרתי אריאלי בצחוק, כי במסע הבחירות הציג אותו מאיר אריאלי, שלא חשוב שאני חושב שלמאיר אריאל קוראים מאיר אריאלי. אריאלי מאיר. טוב, בהתחלה זה היה ככה, תשמעו. זה מהגבול הצפון ארצות הברית, ממש נושק לקנדה, ערב מלחמת המפרץ. ככה זה מתחיל. אתה יכול ללכת איתי זה. This is the end of the beginning, and I'm a-changing with the winds of time. Slides and the bends, the motion of the swinging. קיצור, משהו כזה. מאיר שמע את זה,
לפני, דקה לפני שאני נכנס לאולפן, ואמר, אני לא מבין, בעצם שחר, אריאל, הבן שלו שמה, אמר, אני לא מבין, למה אבא לא כותב מילים לזה בעברית? אמרתי לו, בסדר, תקרא לאבא, אז הוא קרא לאבא. אבא לקח את הלחן, הלך לפינה שקטה בבית. הלך לשירותים, מה אתה אומר לפינה שקטה? בסדר, אני... הלך לשירותים, כי זה החדר היחיד שהיה פינה שקטה בבית. וכשהוא יצא, באנו לכאן, מתחת השמיים, שניים, כמו זוג עיניים. יש לנו זמן, מתחת השמיים, בינתיים, אנו עוד כאן, את ואני. את ואני מהמיטה רחבה לתת אהבה לילה ויום לילה ויום לילה ויום והחיוך תתנצל שהוא מתנצל כן באנו לך מתחת השמיים שניים כמו יש לנו זמן מתחת השמיים בינתיים אנו עוד כאן שנינו אחד שנינו אחד שנינו אחד שלם ועגול שלם וגדול בואי ניתן בואי ניתן אני אתן לך לתת לתת לי לתת לך כן באנו לך מתחת השמיים שניים כמו זוג עיניים יש לנו זמן מתחת השמיים בינתיים יש לנו
הייתה גרסה מקוצרת בשבילך. אני יודע, זה נורא מצחיק, כל השיר, אתה שר יש לנו זמן, ונגיד בהופעות, מופע לזכרו של מאיר הראל, אני רואה את כל המפיקים. כן, כן. כבר אין זמן, סוגרים, כבר הבטריות נגמרות בכל ה... המפיקים, הנגנים, לא יודעים. אני הולך על זה, על הקיצוני. כן, לא, אבל זה נורא יפה. אפרופו, יש בשבוע הבא מופע, הפעם זה לא מופע לזכרו, אלא מופע יום ההולדת שלו. נכון, שזה פנטסטי. 80 שנה. וואו. ואתה תהיה שם כמובן, ולכבוד זה הפתעת אותנו בשיר חדש. איך זה קרה? הופתעתי בעצמי. קיבלתי פתאום וואטסאפ משירה זריאל, הבת של מאיר ותרצה. הם עוצרים קטעים שלא פורסמו לפני זה, ואוספים עוד ספר כתבים של יונה. 80 שירים, כן. של כמה שירים? 80. 80, וואו. ושלחה לי ואני מסתכל, ואני רואה שיר שאני מכיר, כי מאיר שלח לי אותו לפני 30 כן. שנה. כתוב למעלה לדיוויד ברוזה, ואני לא הגעתי להלחין אותו. אז הסתכלתי בחטף, אמרתי לה, תקשיבי, אני, עלה לי משהו בראש, אני רוצה להלחין את זה לכבוד המופע, לכבוד היום הולד 80. במקום לעשות קאבר של משהו אחר שלו, שלא שרתי אף פעם או משהו. ואז פגשתי את עומר כץ, הסתכלנו אחד על השני, דיברנו כמה אפשר לדבר על אהבה, צריך לאהוב, צריך כמה אפשר לדבר על מוזיקה, צריך לנגן. זאת אומרת, תשמע, אני נוסע, אני אלחין את השיר הזה, אשלח לך, תאהב, נמשיך לעבוד. הייתי ברגע שזה קרה, כאילו אני חזיתי באסימון נופל. כאילו היה שם איזשהו, בהתחלה אמרנו, חיפשנו, אמרנו, נעשה אולי איזה שיר דרכים או משהו כזה. דיברנו על טאונס ון זנט. כן. שזה גם היה... בתור שיתוף פעולה בינינו, נכון. אבל מאיר הראל נראה לי היה צדק. כן, זה שיתה. מאיר התערב. צריך שנעשה לך את זה? גם איתך הוא מדבר. כי תרצה מדווחת על שיחות. באמת לא, הייתי, הוא לא הופיע לי בשיחות, אבל אני ממציא שיחות איתו. Okay. קודם כל, אני שומע את השיחות שהיו לנו תמיד. Okay. הוא היה מתפעל. מאיר מאוד מאוד היה סקרן לגבי המסעות שלי בעולם. כי הוא חלם על זה הרבה, והוא גם בארץ, כל יציאה שלו להופעה הייתה כמו מסע ללויזיאנה, או לקנטקי או לאנשהו. מבחינתו זה... וזה נכון, זה לא פחות מרתק ומאתגר. אז הוא רוצה לשמוע, אבל איך זה כשמגיעים ללויזיאנה, איך שאתה מגיע לדרום טקסס, אתה מגיע לפה, ספר. הייתי מספר לו, אבל זה גם כתבנו שיר יפה, שנקרא שיר געגועים, פנטסטי, שהוא באמת תיעד במילים כמו פורטרט מדויק למה שקורה לנפש הנבד. וגם בצערי היום זה בעצם מבוסס על סיפור, על מסע. נכון, אבל זה המסע שאתה היית מעורב. כן, אבל זה נדבר אחרי זה. נכון. כי אני רוצה לשמוע את השיר החדש. אז זה הפעם השונה שאנחנו מבצעים את זה. אנחנו בעצם מאז לא נפגשנו, באותו מפגש... זה דייט שני בעצם. כאילו, הכל קורה נורא מהר. כן, נפגשנו ועכשיו אנחנו... רגע, זה לחן משותף או אתה עבדת על הלחן? לא, אני לחנתי את זה. כן. ואתה אומר, הפיק את זה, מוזיקלית. כלומר, התייעץ איתי והכל, אבל הוא לקח את המושכות ו... זה היה בעצם ניסוי אונליין כזה. ניסוי כלים אמיתי. כן, היה לנו דדליין של שנייה וחצי, וזה הוציא קסמים. נכון, נסעתי לארצות הברית, ואז הקלטתי כבר שם את השיר. שולח הגיטרה, השירה, עוף על עצמך. וזה יוצא היום בעצם. אמת. לרדיו, ובשבוע הבא תשמעו את זה במופע, לזכרו של מאיר אריאל. נכון, ולכבודו. שזה גרסה אקסקלוסיבית. לכבודו, לא לזכרו. זה מדהים, באמת, אני משתמש, כאילו... אני נרגש מהעובדה ששירז שלחה לי בדיוק בזמן. אמרתי לתומר, אני אקליט, אני אלחין, אקליט, איך אתה יודע, ומה לא יצא לי טוב? סתם אני... אני חייב להגיד גם, להוסיף שכמות האנשים שאומרים, שבאים לאולפן, יושבים קפה ואומרים, אני שבוע זה אצלך, ושבוע לשעון זה היה אצלי, אתה יודע. כן, כי הייתי חייב גם לאכול ולישון וקצת... טוב, מאיר דיבר איתי דרך הטקסט הזה, ואני לא יודע אם הייתי קולט את זה כמו שאני קולט את זה היום, אם הייתי מלחין את זה אז. זה מאוד מרגש, זה סיפור אהבה שהוא מתאר. איך קוראים לזה? במקור זה היה, קראו לזה עגילים דמויי דמעות. וואלה. אבל המשפט שהכי תפס אותי זה, אל תתחיל איתי. זה ממש ממש ביצוע ראשוני. זו הפעם הראשונה שאני עושה ביצוע ראשוני של השיר הזה. אז הכי ראשון שיכול להיות.
אל תתחיל איתי, היא אמרה, זה ייגמר לא טוב. הגילים דמויי דמעות בצבע הטורקיז, צוואר גבוה לבן לבן, חלב מתוק מדבש, עיניה כשאני אומר לה להעיז, רשפים שחורים אורים שחורים ממש. אל תתחיל איתי, היא אמרה, זה ייגמר לא טוב. אמרתי מה לבארות מדבר בהר הרי השלם. אל תתחיל איתי, היא אמרה, זה ייגמר לא טוב. אמרתי מה בדבר ברכת הנסתרים קולט אל פלא. אבי רוסי אמרה, אמי תימניה, אבי נתן לי את הגוף, אמי את העיניים. אמרתי אני לא חצי לגווניה, ולא אכפת כל כך לקחת את השפתיים. אל תתחיל איתי, אמרה, זה ייגמר לא טוב. אמרתי מה לבארות נדבר בהר הרי השלם. אל תתחיל איתי, אמרה, זה ייגמר לא טוב. אמרתי מה בדבר ברכת הנסתרים קולטת פלג. אמא לבארות מדבר בהר הרי השלם. תתחיל איתי, אמרה, זה ייגמר לא טוב. אמרתי מה לדבר ברכת הנסתרים קולט אל פלא. תתחיל איתי, אמרה, זה ייגמר לא טוב. אמרתי מה לבארות מדבר בהר הרי השלם. תתחיל איתי, אמרה, זה ייגמר לא טוב. הנסתרים קולטת פלא. יש פה קטעים מיסטיים תמיד עם מאיר אריאל. ולמשל, יובל וילק, המפיקה שלנו, ראית אותה, פגשת אותה כאן. אתה גם ראית אותה, פגשת אותה כאן. היא, שנייה לפני שהתחיל השידור, היא אמרה לי משהו, אמא שלי תימניה. והיא נראית בחורה בהירת מראה וזה. כן, אמא שלי תימניה, ובדיוק בשיר. כן. היא אומרת... הווירוס היא תימניה. והוא... מנגד אומר, תשמעי, אני לא יודע, אני לא חצי לגווני, אני לא התערובת הזאת, אבל השפתיים. תשמע, אבל זה עובד, גם במוזיקלית זה הוכח, כאילו היה פה מחשבה בגרסה כאילו של האולפן, שאתם תשמעו אותה, אני מניח, אולי אפילו בשידור הזה. אז יותר תימני. אז נגיד, הקטע התימני מגיע מכל מיני פרקשן, כלייה קשה, מזרח תיכוניים. אני שמעתי פה אקורד ביטלס. האקורדיון מגיע, כן. הרוסיה, משהו ישראלי מאוד, שמביא איזשהו שילוב של תרבויות. אפרופו, לא, אנחנו חייבים שירים. זה פולק נעני, זה כמו שהוא עשה את... אל תוריד, לא יכול להוריד ממך את העיניים, שאני... עכשיו אני מדבר, עכשיו אתה מקשיב ומבצע. ובבקשה, אני אשמח מאוד. ספר לנו מה אתה יודע על השיר הבא. בצערי יום. אולי אתה תספר לנו לא, מה אתה יודע? לא, אני אספר לך את הקטע המיסטי, אתה תספר לי מה אתה וואו, יודע. וואו, יש לזה קטע מיסטי? כן. תראה, אצלי זה נורא פשוט, אני באתי כן. למהר. כן. בתקווה, חיינו בשכנות כזה ליד רחוב הירקון. כן. אמרתי, אני אקפוץ אליו אחרי הצהריים מאוחרות, ושתי אצלו קפה, ואם אני ארגיש נוח, אני אשאל אותו אם אולי יש לו איזה שיר שאני יכול להלחין. כן. כי לא היה לי נעים להיכנס בדלת ולהגיד, שמה, אני רק בא לראות אותך בשביל שיר ואני הולך. ברור. זה מהיר, כבודו. אז ישבתי, התאפקתי, בסוף
יצא ממני אחרי קפה אחד, שמע, יש לך אולי איזה שיר, משהו. Okay. ואז הוא בהתנצלות, באמת, בהתנצלות עמוקה, אמר שהוא נורא מצטער, אבל יבש, אצלו, יבש, יבש. Okay. ואז הוא עזב אותי לרגע, הייתי נורא מאוכזב, ועזב אותי לרגע בחצר, וחזר עם עיתון, ואמרת, לא סיפרתי לך, כן, הוא מאוד קרובי. כותרת ראשית קוראים לעיתון. בדיוק. ואני מדי פעם כותב, אולי לא ראית, כי לא היית בארץ. נתן לי לקרוא את זה, ואני, מה אכפת לי, ארץ, לא ארץ, הוצאתי גיטרה, הייתי, באתי עם הגיטרה, ופשוט הלחנתי את הכתבה, בקריאה ראשונה. ומה הכתבה? כתבה לגברתנים כאלה, חבר'ה תל אביבים נראה לי, משיא האופנה, מלאים בעצמם, מבסוטים מהחיים, יורדים לטיול הדרום, עוברים בירוחם צמאים, עצרו בכיכר המרכזית שם, אני מדבר בטח על, על שנות ה-80, העיר די שכוחה, העירה, אני מכיר אותה טוב, כי אני הופעתי המון שם, באזור, וגם, כמובן גם בירוחם הרבה. ואף אחד, והם יוצאים כאלה עם הפוזה הזה של דיזינגוף סנטר, אבל זה לא עובד. מתי תוציאו את הלשון הארוכה שלכם? שזה המשפט לדעתי אחד החשובים שלו. היפים. אבל מה שהקטע המיסטי, שמשך שנים מאז, אז כבר הכרתי את מאיר, ביקרתי אותך וזה. כן, כן. היה כתוב שאת הכתבה בעיתון כותרת ראשית, הוא כתב בעקבות מסע הבחירות של מאיר. שאתה היית אחד מהמהלכה. אני מדבר על הקטע המיסטי. מה המיסטי בזה? אתה גם ידעת את זה, שהוא כתב את זה בעקבות מסע הבחירות של מאיר אריאל. נכון. הקטע המיסטי, שהוא כתב את זה 3 חודשים לפני מסע הבחירות. זאת אומרת, זה התפרסם. ענק. ורק אחרי זה יצאנו למסע הבחירות. זאת אומרת, הוא חזה... הוא חזה מה הוא ירגיש כן. במסע הבחירות. לי יש קטע כזה עם יונתן תמיד, אחרי זה 40 שנה שאנחנו עובדים יחד, או 35 שנה, אני כבר לא סופר, לספירה, אני זוכר שיום אחד אני מספר ליונתן, אתה יודע, אתה מדמיין סיפור אהבה, כותב אותו, והוא נגמר בצורה כזאת אחרת, טרגית או מה, אני מלחין אותו, ואז זה קורה לי. נבואה שמגשימה את עצמה. לא, זה מיסטי, זה אסון. אתה מבין שזה אסון. אז בוא נשמע שיר שנכתב לפני מסע הבחירות של מאיר אריאל, ובזכותו קרה מסע הבחירות של מאיר אריאל. יפה, ואתה לא תנגן איתנו? לא, אני אתאפק הפעם. לצערי לא, אבל... אגב, אני מוזכר בשיר. צרור נקישות. תשמע, אתה רוצה לשמוע, אתה רוצה אנקדוטה קטנה על השיר הזה? בזמן שאני מנגן? ואני שר את זה בארצות הברית, אני יורד מהבמה, ניגשת אל האישה מבוגרת. היא אומרת לי, I love that song you sing. I didn't understand a word, except for Gary Cooper. אני מסתכל, אוקיי, גם קלינט איסטווד היה, אומרת, Gary Cooper was my father. גדול. הבנת? שרת שיר על אבא שלה. ואז הזמינה אותי להחזיק את האוסקר שהוא קיבל על בצהרי יום, על הסרט. למחרת הלכתי להבית, הייתי סקרן. היה מקסים. אז מאיר הוביל אותי לעוד איזה מפגש לא צפוי. במרכז המסחרי המאובק התענוג מתחיל בהליכה איתי שקולה ומדודה כמו טורבו מאובק השרירים החבוטים מהנסיעה הארוכה משתחררים בתענוג בכל הגוף מסתרגים ומתמתחים ונעשים קשוחים ברוח שמצליף אבק וחום על הפרצוף כל העניין הוא לשתות משהו קר ולב מנבח כל העניין הוא לשתות משהו קר ולב מנבח העיירה עושה את עצמה מתנמנמת אותנו זה אפילו לא מצחיק חוצים ברחבה בכמו חגיגיות סמויה
עוזבים לשמש את העיר צרור נקישות טמבור עוצר אותנו כאחד נימה וחצי מהצה עומדים בשמש לא ניד לא זיע מחכים נימה וחצי מהצה היי hey, היי hey. כל העניין הוא לשתות משהו קר ולמיד שוקר ולמדבר עודנו עומדים לא זיעלונים נימה וחצי מהצל כשאיזו מקומית פתאום נועצת אף בשמש ופה שבאוזננו ממלא היי תראו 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 את הגרי קופרים האלה קלינט איסטודין דמיקולו יענו בזים לשרב הגיע הזמן שכבר תוציאו את הלשון הארוכה שלכם מתרבות המערב כל העניין הוא לשתות משהו קר ולמדבר כל העניין הוא לשתות משהו קר ולמדבר חוצים שקולים את הרחבה של המרכז המסחרי המאובק ונכנסים אל המכונים אחר הצהריים נגבים מעכשיו לאן עושים וכחכחים בגרום אולי נספיק עוד להרוג טורקי קטן של ערב במצפה רמון תומר קאץ, אתה עושה ממש תפקיד חשוב. אני בהיי מהמאמר. אתה מוסיף הרבה. היינו שרים את השיר הזה לטריבונות בצופים. זה הכי קרוב שאני הגעתי. זה הפך, דרך אגב, אחד השירים הכי אהובים של מאיר אריאל. מדהים. איזה שיר. מה שמשונה, שאתה יודע, מתי שקלטת את זה, מתי שהכרנו את מאיר אישית, הוא היה מבוגר. כן. עכשיו אנחנו עקפנו אותו. יו, כמה הוא הלך מהר. לא, אז כאילו, נורא משונה לי. שאנחנו יותר מבוגרים ממאיר.
נכון, תגיד, יש עוד כמה כאלה שעזבו אותנו בדרך. בוא נזכיר עוד הופעות. הזכרנו ב-14 לחודש יש באפי פארק רעננה, מחווה, ושם זה רק שני שירים. ועוד הצטרפות לכמה שירים באופן ספונטני. לא, אבל יש רשימה אדירה של אומנים. כן, אבל אתה. אני. ב-13, גם לפני. איתך. לא. איפה אני? קו רקיע, פארק אריאל שרון. ב-13? לא, זה באוגוסט. באוגוסט. אתה... הראייה, לא מה שהייתה פעם. יש ראייה, יש ראייה... עתידית. ים תיכונית ויש ראייה מקומית. לא, אני נבואי. אז רגע, אז בואו נזכיר איזה... באוגוסט אני רואה שני תאריכים. נכון, אמפי שוני. כן, ב-12. תזכיר לי מתי? ב-12. 12 למה? אוגוסט. יפה. וקו רקיע, פארק אריאל שרון, ב-13. נכון. שזה שני מקומות נפלאים. ועד אז אתה אחרי הופעה שמרה, אתה שב לחול או שאתה פה? גם וגם. אוקיי. אני אמור להיות בספרד, אני אמור להיות בארצות הברית, אני מקליט כמה דברים חדשים, אז... אנחנו מקרבים לסיום המפגש ההיסטורי הזה. אין דבר כזה. כן, כל סוף הוא גם התחלה, אני יודע. לא, לא, למה אתה... לא, אני פשוט לא... לא אוהב סוף. תקשיב, יש לי שאלה. מאיר אריאל באותם שנים, זה הלך וגבר אחרי מסע הבחירות, ב-87, והתעצם בשנים הבאות, גם מאוד נפתח למוזיקה השונה שהוא לא הכיר קודם, מוזיקה מזרחית, ישראלית, גם מבחינה דתית, הלך והתחזק. נכון. וכאילו, אתה, כמה שאני יודע, עד עכשיו, שאתה עשית אלבום חדש שנקרא תפילה. נכון. לא התעסקת עם חומרים כאלה, אמוניים. מעולם לא. להפך, עוד יונתן הוא אחד הכופרים הגדולים בדורנו. שלנו איתו זה היה, עם יונתן זה, ים אדוני, ים אדוני, סיסו וסיסו, לא. אז מה השאלה? השאלה, מה קורה? מה קורה בעניין הזה, אם אני נהיה, אם אתה כן, זה גם חלק מהשורשים שלך, או ש... ברור, זה חלק של השורשים של כולנו כמעט. כן, אבל עד עכשיו התעלמת בזה. תזכור שהאבא אמר לו שהסבא היה, הוא בא מבית דתי או לא. לא, אני, האמת ש... תראה, זה עבר... אני לא... בוא נאמר, אני קיבלתי טלפון ממנהל תוכן של בית כנסת הכי גדול בארצות הברית, בניו יורק, טמפל אמנואל, והוא מפיל עליי את הבקשה הבאה, אני רוצה להזמין ממך מוזיקה חדשה לתפילות של יום שישי. אמרתי, שמע, זה הדבר הכי רחוק שיכול להיות ממני ברמה של היום-יום, ואני חושב שמישהו אחר ראוי לזה יותר ממני, אני לא רוצה לעשות עוול פה. אז אני חושב שטעית בטלפון, אני אשמח לבוא להופיע עם שירים שלי וכן הלאה. הוא אומר, לא, אתה בדיוק הבן אדם ההוא שלא בא לבתי כנסת ולא מתפלל באופן קבוע. חילוני, אני מתעקש. אמרתי, אוקיי, תתעקש. עכשיו, בדיוק התחילה קורונה, אז אמרתי, תשלח אליי, ואם אני ארגיש שאני יכול לתת משהו. עברו 4 חודשים, סיימתי את כל מלאכת ההשלמה של קריאת ספרים שלא היה לי זמן אף פעם לקרוא, לכתוב, לנגן, להתאמן. ראית את כל נטפליקס. וכל הנטפליקס, והיינו, כן, היינו ממש בסגר מטורף. ואז נגמרה לי הרשימה, אז נזכרתי במייל הזה, פתחתי, והסתכלתי וקראתי, ואהבתי את העברית. שכחתי מהקטע של תפילות, אהבתי את העברית. תן משפט משיר, כי okay. לא שיר שלם. ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. יפה. אני בטוח שזה גם יעורר כל מיני אנשים שגידו איך הוא מעז. לא, אז תשמע, אז אני כתבתי את זה 14 תפילות כיצירה אחת, זה עם מקהלה קלאסית, מגילת גוספל, נגני ג'אז, נגני בלוז, פלמנקו, גלזמר. במשך שעה אני מעביר אותך מסע של מה שאני חושב שזה התערובת, כמו שקראו לזה שלום ואריק, תערובת אסקוט הישראלית. זה הכי ישראלי שיש. העברית, שאני שר אותה, שמע ישראל, אין לה ניב, לא אשכנזי, לא ספרדי, לא מצרי, לא סורי, לא פולני, לא רומני, לא כלום.
אשכרה תל אביב, תל אביב שלנו, וזו השפה שלי, שלך, של כולנו. ואני חושב שפה יש לזה משהו שונה, גישה שונה, והמוזיקאים, לקחתי בחור בשם עומר אביטל, שהוא אחד המוזיקאים הישראלים הכי נפלאים שיצאו מתוכנו. יותר בג'אז. בג'אז. כן. אבל הוא גם ליטורגיסט, גם מבין במוזיקה של תפילות, והוא איש חכם וגאון, ושמתי עליו את המשימה לכתוב את כל העיבודים, ולתזמר את זה. זה יצא? זה יצא, זה בספוטיפיי תפילה, זה נקרא T-E-F-I-L-A, וכבר אני מופיע עם זה, אני התחייבתי גם להופיע 10 פעמים בבית כנסת הזה, בארצות הברית, עם כל המשתתפים, זה 30 איש על הבמה, וזה משהו... מגיע לארץ, לא? יגיע גם לארץ, ברור, בשלב, אחרי שאנחנו נעשה כמה וכמה מופעים ונדע עם מה אנחנו מדברים, ויש רב שמתערב ונכנס ואומר דברי טעם, מאיר למשל, אם אנחנו מדברים על מאיר הראל, הוא היה אוהב את זה. אני בטוח. כן. כי הוא התעסק בדברים טוב, האלה. בעזרת השם תצליח. סתם, אוקיי, הייתי חייב להגיד משהו לא, שקשור. כאילו, נכנסת פה... שמה, אנחנו גם לא מגייסים תרומות לכלום בעניין הזה, אנחנו פשוט עושים את ה... כן, כן. התפילות האלה נשמעות כמו שירים טובים. ומצד שני, אתה רצית, הצעת בין השירים שאתה חשבת לעשות קטע אינסטרומנטלי. נכון. שלמה זה קשור? זה אלבום שלפני תפילה, אתה יודע. כשאני שואל שאלות, אני בדרך כלל יודע את התשובות, אני נותן לך במה, נגיד את הגרסה שלך. אתה עושה את עבודת המחקר הנכונה. לא, האמת שלא דיברנו, לא על אלבום אין קאסה לימון ולא על תפילה, והם שניהם יצאו בשנתיים האלה, שכולנו עברנו דברים. זה גם כן, זה אלבום מאוד מיוחד, זה אלבום האינסטרומנטלי היחיד שעשיתי, ואני לא יודע אם אני אעשה עוד כאלה. וזה נולד מזה שציצל להם מנכ״ל חברה מאוד גדולה בארצות הברית, שהוא מעריץ שלי, וציצל ואמר לי, תקשיב, יש לי את כל האלבומים שלך, חסר לי אחד. אז אמרתי, תגיד לי איזה, אני אשלח לך. חשבתי שהוא מדבר על דברים שקיימים. הוא אמר, לא, לא, עוד לא הקלטת אותו. אז אמרתי, על מה אתה מדבר? קוראים לו סטיב גרינברג. הוא אומר, אני רוצה אלבום אינסטרומנטלי, של הקטעים שאתה מנגן בין שיר לשיר בהופעה, כשאתה לא מדבר, אתה תמיד מדבר דרך הגיטרה, ולא לא אומר כלום, אבל מנגן. זה מה שאני רוצה. אמרתי, זה סתם, הגיגים, זה לא... זאת אומרת, אז אני רוצה את זה. ואני לא היחיד. אמרתי לו, אוקיי, תן לי זמן, זה... ואז הוא אמר לי, יש לי גם תקציב. אז אמרתי להתראות, וחשבתי על זה, והתחלתי לחפש את הקטעים האלה שהם לא קיימים. ואחרי שנה צלצלתי, אמרתי, יש לי. הוא אמר, אבל אין לי כבר את התקציב. ואז התחילה המסכת הזאת של איך אני משמר את הקטעים, כי אני לא יודע לכתוב מוזיקה, אני צריך הכל בראש. וכמובן שכחתי הכל, אז התחלתי לכתוב. בקיצור, לקח שנתיים, הקלטתי, וכשאלבום אמור היה לצאת, סיימתי להקליט אותו בפברואר 2020, והוא היה אמור לצאת באפריל 2020. ומה קרה אז? נו, אני שואל אותך. אז יצאתי, הוא יצא בכל העולם, ויצאתי לסיבוב סביב כדור הארץ מהקורסה בבית, מהסגר. כן. וטיילתי בהרבה מחוזות בעולם, וקיבלתי המון טלפונים, תשמע, בברזיל עכשיו נורא אוהבים אותך, רוצים אותך פה, אחרי זה, אתה יודע, כל מקום פינות בעולם. רוצה לנגן קטע? כן. זה נקרא Guitar Confessions. וידויי גיטרה. וידויי גיטרה, ואל תשאלו את הגיטרה, כמו שהיא נראית, ככה היא מרגישה. Thank you.
נראה לי אני יכול לעשות את זה בקלות. מה? שזה קמתי בשש. תודה רבה שבאתם, תכף נשמע עוד שיר. אני רוצה להודות לחברים שלי פה, מיכאל אבו, מיכל כהן על הסאונד, אביתר נכון, יובל וילק בהפקה, אדם כץ, רפאל חפץ, נדב שפילר, בן אשר, אשר על הצילום. בטח מכיתה א' עושים לך כאלה, לא? בן אשר על ה... תורנות של ה... חברים, תומר כץ. רספקט, מן. דוד ברוזה. קפד להיות פה. הידוע, שם דיוויד. Yeah. העונה לשם דיוויד. זה הכל או כלום. תודה רבה שבאתם. וואו. Yes, תודה רבה. שכחתי גם שזה... אם אתה לא מנגן בזה בדרך כלל, תצטרף בספונטניות. תאלתר. כן, אני אישה אחרי השידור הולך ללמוד את זה, בטח. לא, לא. ספונטניות. מה, זה הכל או כלום? כן. אוקיי. בוא נראה אותך. אוקיי, במיוחד בשבילך, יואב. Thank you. שלושים וארבע בקרון האחרון דבר קטן וטוב של קרבר וקפה היום ערים חולפות בחושך מה מנצנץ בחוץ אולי זו פילדלפיה אולי זה הקיבוץ בתחנה של ג'ל מלדה של קולטרן שקשוק המסילה הולך ומתעמם אור של עיירה נמתח מסטיק בחלון עוד קופסת סיגריות תגיע לדרום זה הכל או כלום זה הכל או כלום בלעל זה ניפול בלעל זה נעבור זה הכל או כלום זה הכל או כלום את יודעת מבפנים זה הכל או כלום האורות קווים עכשיו זה רק אתה באמצע החיים אנשים עולים אנשים יורדים עוד כמה תחנות כן, נוגע בקמטים עמוק בתוך הלילה מריח את הים מריח את העיר את אורך החם שני לילות בחיפה רץ בתוך חלום רואה שם את פניי בנוף של החלון זה הכל או כלום זה הכל או כלום בלעל זה ניפול בלעל זה נעבוד זה הכל או כלום זה הכל או כלום את יודעת מבפנים זה הכל או כלום Le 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 le
אתה יכול לזכור מול אישה עם ילד מביטי בעיניי 534 אני עדיין חי זה הכל לא כלום זה הכל לא כלום בילה זה ניפול בילה זה נעבור זה הכל לא כלום זה הכל לא כלום את יודעת לי בפנים זה הכל לא כלום עכשיו זה רק אתה באמצע החיים אנשים עולים אנשים יורדים נוגע בכולם במתים ובחיים זה הכל לא כלום זה הכל לא כלום בגלל זה ניפול בגלל זה נעד זה הכל לא זה הכל לא כלום את יודעת מבפנים זה הכל לא כלום זה הכל לא תודה שהבאת את הגרסה הקצרה. קצרה.